פרפר, ריקוד מעגל, מתחילים על קו המעגל בימין. ימין, תימני 2-3, נקודה, 1 ו-2, תימני. ודילוג, 1, 2, 3 ו-4, דילוג בסיבוב, 3 ו-4. ושוב חוזר אותו דבר. ימין, 1, 2, 3, נקודה, 1 ו-2, תימני. ימין, ים פם פם, ימין, תימני מהיר. ועכשיו על קו המעגל אנחנו הולכים ימין, שמאל אחורה, צ'אצ'ה פנייה, שמאל וימין, צ'אצ'ה למרכז. לפנים, תימני, סיבוב בקשת, 1 ו-2, בשמאל מה שעשינו, מין מהיר כזה תימני. ושוב את הכל חוזר אותו דבר, ימין, שמאל אחורה, צ'אצ'ה פנים החוצה, שמאל וימין, צ'אצ'ה למרכז, ימין, תימני, שמאל, ימין, עכשיו יש לנו קטע מעבר, ימין, 2-3, תימני ברגל שמאל. ופה עוברים לפזמון, נכנסים פנימה, 1 ו-2 בימין, דילוג כמו קודם, תימני, יש לנו נגיעה וקפוץ, תימני בשמאל, סיבוב החוצה, בימין דרך כתף ימין, ימין, 2-3 וסכל, פתח אחורה, צ'אצ'ה, ידיים באות לפה ויש לנו שמאל וימין כזה קצת מזרחי, תימני, וסיבוב בשני צעדים, ימין, שמאל, שוב צ'אצ'ה, שמאל וימין, ויש לנו כאן סיבוב שמאל אחורה, שמאל, ימין, תימני בשמאל, והכל חוזר שוב פנימה. 1 ו-2 ו-3, 4, 5 ו-6, 7, 8, 1 ו-2, סיבוב 4, 5 ו-6, 7, 8, צ'אצ'ה 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, צ'אצ'ה 2, 3, 4, סיבוב חזרה, 7 ו-8, והכל מתחיל מההתחלה. אחרי שעשינו את זה פעמיים, יש לנו את הריקוד שוב מההתחלה, ימין, 1, 2, 3, נקודה, סוף הריקוד. אני אדם שחי את הרגע, ואת ראית אותי נודד, לחיזוריי סגרת את ליבך. נכון שפה ושם נתתי אהבה קטנה בלילה עבור, נשבע מן דודיי נגמלתי, באתי לבקש תני לי עולם אתן לך, גם לפרפר מותר להתאהב, לעוף אלייך עמוק אל הלב. אם רק תתני לי טיפ טיפה ממך, כל מה שיש לי בעולם אתן לך, גם לפרפר מותר להתאהב, לעוף אלייך עמוק אל הלב. ודאי נתתי לך סיבות להיזהר מגבר כמוני, עכשיו אני אדם אחר, הלב שלי חולם רק אותך. נכון שפה ושם נתתי איי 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 בלילה אבוד, נשבע לך מן דודיי נגמלתי, באתי לבקש תני לי